וכאן יש גם הקדמה של וירג'יניה, והשם הספר הוא בשפחי ההליכה, שזה אולי מתאים לעונה הזאת, שהלכנו 100 מטר או הרבה יותר. האבא של וירג'יניה היה הולך שעות מאוד ארוכות, מהבוקר עד הערב ולפעמים כמה ימים, וכמעט לא מדבר שום דבר, אבל הוא כותב על הדברים האלה, הוא הגה, הרבה דברים פילוסופיים. וירג'יניה לפעמים הלכה איתו ושוחחה איתו, אני חושבת שזה היו הזמנים הכי קרובים ביניהם, הכי אינטימיים. את אומרת שאין הרבה חומר, אני חושבת שיש הרבה חומר על אמהות ובנות, אבל אני אמנה כמה דברים. כמובן, אמהות ובנות, כמובן שאמהות ובנות יש המון, אני דיברתי אבות ובנות. אמהות ובנות יש המון. אבות ובנות, אבות ובנות. כן. אבות ובנות, לא, אני טעיתי, אני אומר למה. כי הוצאת מודן, שולה מודן הוציאה קודם הסופה של אמהות ובנות, ואחר כך של אבות ובנות. ואלה סיפורים של רבים מה... זו אסופה של סיפורים שחלקם של הסופרים כתבו אותם במיוחד לקובץ הזה. ואני חושבת שזה מעניין לקרוא אותם. ספר שראיתי שיצא הוא של שיר הסתיו שנקרא אבא אני כובשת. והיא דנה בשירה של דליה רביקוביץ' של יונה וולך ושל תרצה אתר. זאת אומרת, השתיים הראשונות איבדו את ההורים בגיל מאוד, מאוד צעיר, ותרצה אתר בגיל כבר כשהיא הייתה אימא, אבל אנחנו יודעים שהיא הייתה קשורה לאביה מאוד מאוד. ומה שהיא מביאה כאן, שיר הסתיו, זה תיאוריה שמדברת על, על כך שהשלוש הסופרות האלה, אם קוראים אותם לפי שהיא מביאה את זה, הן דווקא עומדות על כך שיראו אותם באופן נוכח מול האב, ולא כממשיכות את דרכו כצל של האב. אני חושבת שיש איזו אסופה יפה אחרת של גדי דגון, שהוא צלם עם ענבל ברק. זו סדרה של צילומים, 85 זוגות של אבות ובנות, שהוא צילם וכתב משהו על, וענבל כתב משהו עליהם. זו הוצאה של דניאל דינור, אני חושבת שזה צריך להיות מאוד יפה. תודה רבה, יופי. את יכולה לשלוח לי את החומר הזה? הדס, אני אשמח. עוד אחת שהיא פסיכולוגית, אני אשמח. עוד אחת שהיא פסיכולוגית, שידועה ואולי מוכרת לחלק מכם, זאת רות נצר, היא פסיכולוגית. כן, כן, קראתי עליה, כן, והיא כותבת על אבות ובנות, והיא מתחילה בזה שהחברה הפטריארכלית העניקה כוח יתר לאב, שקבע את גורל הבת, ואחר כך זה היה הבעל, והיא מביאה הרבה מיתוסים, כפי שהיונגיאנים עובדים, על המיתוסים, מיתוסים של גילוי עריות, של הקרבה, של הגנת יתר, של שירות וצייתנות. וארכיטיפ האב בשונה, רק שנייה, בשונם של האם, היא מדברת על ניסיון של מציאת איזון בין שני המיתוסים האלה. זאת אומרת, במבט מחודש של כוחו של העם, וגם מביאה הרבה אגדות של יחסי אבות ובנות. עכשיו,